הנקודה העיקרית שאני רוצה לדבר היום זה על עבודת השם בשמחה שזה דבר חשוב, חשוב, חשוב מאוד, מאוד מאוד חשוב וזה לא רק חשוב בגלל גודל המעלה של עבודת השם בשמחה אלא זה חשוב, זה יהיה לכם יותר כיף לעבוד אם אתה יודע את הערך של לימוד התורה שלך ובערב יש לך קשיים להגיע לשיעור תורה כדרכם של דברים האישה והילדים והפרנסה קשה, זה לא קל, כל אחד יש לו את העיסוקים שלו, כן? אם אתה תבין מה אתה עושה בשיעור התורה שלך, מה אתה עושה לקדוש ברוך הוא, יהיה לך חשק לרוץ, אתה תרצה ללכת, אני משמח את הקדוש ברוך הוא, כאילו בורא עולם עכשיו מחכה ואומר, הבן שלי לא בא, וכך אומרת הגמרא. <coughs> אם, הקדוש, אם אתה לא בא לבית המדרש, הקדוש ברוך הוא שואל, איה כבודי, למה הוא לא בא? הקדוש ברוך הוא מחכה לתורה שלך, אתה מבין את זה? הקדוש ברוך הוא, מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, יש לו מיליארדים של שרפים וחיות ואופני הקודש. מלכי השרת ששר, ששרים לו כל היום, קדוש, ק ברוך כבוד השם במקומו, אומר להם, שקט, רגע, הבחורצ'יק שלי לא הגיע לשיעור התורה. מה, אני, הוא צריך את התורה שלי, אני הקטן, מה אני, אני שיש לי כל כך הרבה עבירות? כן, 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 אתה, אתה במיוחד אתה. אתה יודע למה אתה? למה הקדוש ברוך הוא מחכה לתורה שלך? כי יש לך תורה מתוך קושי. אני אומר לכם, אני אוהב ללמוד תורה, אני אוהב ללמוד תורה. יש לי את תאהבה ללמוד תורה. כשאני יושב ללמוד תורה, כיף לי ללמוד תורה. אני מנסה להסיר את כל המפריעים לי, כי אני רוצה ללמוד תורה, נוח לי השכר של מי שנוח לו ללמוד תורה הוא פחות מאשר אחד שקשה לו. כשאתה בא לשיעור וקשה לך, התורה שלך שווה בעיני הקדוש ברוך הוא הרבה, אלף פעמים הרבה יותר מאותו אחד שבא לשיעור תורה ונוח לו והוא אוהב והוא צמא לשמוע והוא תאהב לשמוע והוא נהנה מלימוד התורה. אם אדם ידע להעריך את עצמו, וזו נקודה חשובה, אחים יקרים, אנחנו לא מדברים על זה הרבה כי אנחנו מפחדים שלא תיכנס גאווה בלב של התלמידים, של האנשים, אבל זה לא נכון. גאווה זה כשאתה אומר אני שווה ואני ואני ואני, אתה לא אומר אני, אני זכיתי לעבוד את מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אני לא יודע למה, אבל המצווה שלי הלולה והאתרוג שלי, התפילין שלי. אותו דבר לגבי נשים בצניעות. נשים אם היו יודעות מה הכיסוי ראש שלהם עושה לכבוד השם יתברך, אחים יקרים, אני שומע נשים שאומרות לי, הרב קשה לי, אני נראית יחנה, אומרים לי שאני נראית זקנה. עם האישה הזו, אם היה לי פעם אחת אפשרות לפתוח, לתת לה משקפיים לגברת הזאת, משקפיים. שימי משקפיים, תראי מה קורה סביבך, כמה מלאכי השרת מתלהבים ומתרוצצים סביבך, ושרה שאת שמה כיסוי ראש, אני אומר לכם, היא לא הייתה שמה, היא הייתה הולכת עם טליבאן, היא הייתה הולכת עם, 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 עם יוטה עם שתי חורים, ככה הייתה הולכת. למה? כי היא הייתה מבינה מה עושה הצניעות לכבוד השם יתברך. למה קשה לה? כי היא מסתכלת על עצמה, היא אומרת, תראה איך אני נראה, תראה מה אני שווה, אני לא עושה כלום, ואותו דבר אישה שמביאה ילדים. למה קשה לביא, לגדל ילדים? לא בגלל שזה קשה פיזית. כי היא לא יודעת להעריך את עצמה, היא מחליפה חיתול, היא יודעת מה היא עושה בחיתול? הרי החיתול הזה, בזכות החיתול הזה, הילד הזה, <coughs> הילד הזה ילמד 70 שנה תורה. בזכות החיתול שהיא מחליפה לו, יקרא, שמה ישראל, השם אלוהינו, השם אחד, 70 שנה. בזכות החלב שאת נותנת לו בלילה. אם אישה הייתה יודעת מה היא עושה כשהיא מגדלת ילד, אם היא הייתה מבינה את גודל המעשה העצום והנורא שהיא עושה בשעה שהיא עושה מעשה כזה, ממילא הכל היה לה יותר קל. יותר קל, גם אנחנו אחים יקרים. אדם נותן צדקה, מה הוא אומר? נתתי חמישים שקל צדקה. הוא לא מבין מה הוא עשה. מי שנותן צדקה אומרת הגמרא, עושה שלום בעולמות העליונים, עושה שלום בעולמות העליונים, מסיר את הצרות מעל ישראל, מוריד קטרוגים מעל עם ישראל. אם לו לא היה, לא היה, היה לנו את האפשרות הזו עכשיו לפתוח את השמיים ולראות, לראות מה קורה למעלה בעולמות העולים שנותן חמישים שקל צדקה, בפעם הבאה שתיתן חמישים שקל צדקה, אתה תיתן את זה בחיוך ואתה תרדוף אחריו לתת לו את החמישים שקל. כי אתה מבין את גודל המעשה שלך. אותו דבר בפרח שאתה קונה לאשתך. אדם קונה פרח לאשתו, היצר היה קודם כל אומר לו, אל תקנה פרח. למדתי לך לקנות פרחים, אה, חבל על הכסף, אל תקנה לפרח. קנית לה עכשיו יצר רע יתהפך מה זה יתהפך? יהיה צרה עכשיו להגיד לך מה יש בפרח שקנית? מה עשית? לא עשית כלום. קנית פרח, נבל אחרי נבל אחרי שבוע, מה עשית בזה? אבל אם הייתם יודעים אחים יקרים, כשקנית פרח לאשתך, או כשאמרת מחמאה לאשתך, עשית ייחוד בין קוד שבריחו לשכינתה. בורא עולם והשכינה הקדושה, כמו שאנחנו אומרים בתחילת התפילה, לשם ייחוד קודשה בריחו שכינתה, עשית ייחוד בין מלך מלכי המלכים לשכינה הקדושה בעולמות העליונים, במה? בזה שקנית פרח לאשתך. כי עשית שלום ואהבה בינך לבין אשתך, עשית שלום בעולמות העליונים. תבין את הסדר גודל שאתה עומד בו. ברגע שתבין את הסדר גודל שאתה עומד בו, שאתה עושה שלום בין, בינך לבין אשתך, כשאתה נותן לה מחמאה, כשאתה אומר לה שהיא טובה וישב, והאוכל שלה טעים, כשאתה נותן לה מחמאה, שקוד שבריחו בכבודו ובעצמו שיש שלום, זה לא אני קבעתי את זה, אחים יקרים. הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו קבע שיש, שיש שלום בינך לבין אשתך, יש שלום בעולמות העליונים. אם אתה תבין את מה שאתה עושה, ממילא בפעם הבאה שתבוא לעשות את זה, יהיה לך חשק גדול לעשות את זה. וזו נקודה, אחים יקרים, זו נקודה לגבי המצוות. שאדם צריך לשנן אותה כל הזמן. תדעו לכם שאתם מסמכים את הקדוש ברוך הוא, אתם מסמכים את מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אין סוף ברוך הוא, אין סוף ברוך הוא, ישתבח שמו לעד, בקיום המצוות שלכם. כשאתה לומד תורה, כשאתה לומד תורה, וואו, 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 אי עין לא ראתה אלוהים זזולתך, לא אומרת הגמרא, כל העולם כולו שווה להיבראות בשביל תורה אחת. בשביל רגע אחד שאתה לומד תורה. רגע אחד שאתה לומד תורה, יהודי יקר, באתם לפה היום, אני מתאר לעצמי, לא לעצמ לא אבל האמת היא שבאתם לפה, אחים יקרים, ללמוד תורה, ובזכותכם העולם קיים. תבינו, בזכותכם העולם קיים. וזה פסוק מפורש ביהושע. לולא בריתי יומם ולילה חוקות שמים וארץ לא שמתי. אם אין לי בריתי יומם ולילה, אם אין לי תורה בעולם, איזה תורה? שלכם. של כל אחד ואחד מכם. ולא משנה כמה מצוות עשית. אמרתי לכם, לפעמים תורה, אני אספר לכם סיפור שהגמרא מביאה בירושלמי, סיפור מזעזע. שתבינו את הסדר גודל של מה אתם שווים בעיני הקדוש ברוך הוא. הגמרא מספרת, במסכת תענית, מי שרוצה להסתכל על זה בירושלמי בפנים, מסכת תענית, פרק א' משנה ז'. הגמרא שם מספרת על, על שהיה היה, היה רעב בארץ, היה בצורת, שנת בצורת. עכשיו, בזמנם שנת בצורת זה לא כמו אצלנו. אצלנו שנת בצורת, אז עושים לך פרסומת, הכנרת מתייבשת, אל תשקה את הגינה, כל מיני דברים כאלה. אצלם שנת בצורת זה חס ושלום גזר דין מוות. זה אין יבול, אין מים, מתים ברעב פשוט, מתים ברעב. עלה אחד מהאמוראים, עשה שאלת חלום, לשאול את בשמיים, מה, מה עושים כדי לבטל את הגזרה הקשה? אמרו לו בשמיים, יש יהודי אחד, קוראים לו כך וכך, אם היהודי הזה יתפלל, ירדו גשמים בעם ישראל. אמר, אמרו לו את השם. הלכו וחיפשו מי זה הבן אדם הזה, שאמרו עליהם בשמיים, שאם הוא יתפלל ירד גשם. קראו לו אותו בן אדם, שאלו אותו מה מעשיך? מה אתה עושה? תקשיבו טוב. סיפר להם שהיהודי הזה עובד בעבודה הכי לא יפה בעולם. יש לו בית של בושת, בית בושת. זה העבודה שלו. זה התפלל עלינו שירדו גשמים? שאלו אותו, כלום מעשה בא לידיך? היה איזה מעשה שבא לידיך? עשית איזה משהו מיוחד, שככה קיבלנו מסר שאתה... אמר להם כן. פעם אחת הגיעה אליו אישה, שהאישה הזאת הייתה נראית אישה דתייה. היא אמרה שהיא רוצה לעבוד שם. שאל אותה גברת, זה לא מתאים לך? מה את עושה פה? מה פתאום את באה לחפש כזאת עבודה? אז אמרה לו אותו אישה, אותה אישה, שבעלה חטפו אותו שבאים. חטפו אותו אינשא דלע מאלי. היו בזמנם אנשים שהיו חוטפים, אנש... חוטפים ומבקשים עליהם כופר. חטפו את בעלה אנשים שבאים והם ביקשו עליו כופר רב והיא מסכנה עומדת ובוכה ואומרת שהיא מאוד אוהבת את בעלה ואין לה כסף לשלם את הכופר. ישבה וחשבה מה היא תעשה החליטה שזה הדבר הכי שהיא יכולה לעשות זה ללכת לעבוד בעבודה הזו כדי ללכת להציל את בעלה נחמרו רחמיו עליה ככה הוא מספר הוציא סכום כסף גדול ונתן לה אמר לה לכי לביתך אל תעבדי זה לא עבודה בשבילך לכי תבדי את בעלך ותחזירי לכי את אותו לחיים טובים ולשלום. אמר לו אותו המורה, כדאי אתה להתפלל עלינו, כדאי אתה להתפלל עלינו שירדו לנו גשמים. אומרת הגמרא, הוא התפלל, ירדו גשמים ופסקה בצורת מעם ישראל. זה סיפור מזעזע. בן אדם שעובד בבית בושת, <ח> עשה <ח> מעשה אחד. מעשה אחד. התגבר פעם אחת על היצר הרע שלו, ולקח סכום כסף, ונתן לגברת להציל אותה, והוא, התפילה שלו תהיה מקובלת, כך אומרת הגמרא, יותר מכל התפילות של כל האמוראים שבאותו הדור. והיו אמוראים רבים שהיו עושים פדיון שבויים. הוא לא היה היחיד, אתם יודעים, הוא לא היה היחיד שעושה פדיון שבויים. היו המון אנשים שעושים פדיון שבויים. למה דווקא הוא זכה? למה דווקא הבן אדם הזה זכה שהתפילה שלו למעלה בשמיים כל כך מקובלת, אחים יקרים? אומר הרב אליהו מדסלר בספר מכתב מאליהו הבן אדם הזה נולד עם יצר הרע חזק מאוד יצר רע מטורף היה לבן אדם הזה הקדוש ברוך הוא נתן אותו בדי... ב... בתיקון שלו בעולם הזה מלא מלא קליפות, מלא קשיים, מלא שיגעונות, מלא בלגן בראש והוא הצליח לעשות פעולה כזאת נגד כל הסיכויים הקושי שלו היה קושי עצום הוא גם ויתר עליה בתור אחת שתעבוד אצלו ותכניס לו כסף וגם הוציא סכום כסף מהכיס כדי שהיא תלך ות... ותציל את בעלה. הקושי הגדול שהיה לו במעשה שלו קרע את השמיים. ובשמיים החליטו שאם הוא יתפלל עכשיו ירד גשם. יש הגמרא מביאה הרבה סיפורים. פעם אחת היה בצורת ושאלו מי זה, שאלו, קראו לנ... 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 לנושא חמורים. מה שקוראים היום נהג טקסי. קראו לו, אמרו לו, בשמיים אמרו שאתה תתפלל עלינו, מה מעשיך? אמר להם, אני חמר, חמר אני. מה זה חמר? לוקח אנשים ממקום למקום. יש לו חמורים, הוא לוקח אותם ממקום למקום. כמו מוביל כזה. שאלו אותו, כלום מעשה בא לידיך? האם עשית משהו מיוחד שאמרו לנו בשמיים שאתה תתפלל עלינו? אמר, כן. יום אחד יישאתי אישה שגם היא הייתה בוכה, כל הדרך בכתה. שאל אותה, גברת, למה את בוכה? אמרה לו שהיא הולכת לעבוד בבית בושת. אמר לה, למה את הולכת לעבוד בבית בושת? לא נראה, את לא מתאימה בכלל לעסק הזה. אמרה לו שחטפו את בעלה, שבאים ודורשים הרבה כסף, והיא אין לה ברירה. הוא אומר, נחמרו רחמיו עליה, לקח את החמור שלו, מכר אותו, נתן לה את הכסף ביד, ואמר לה, לכי ותפדי את בעלך. אמרו לו חכמים של אותו הדור, ראוי אתה וכדאי אתה להתפלל עלינו שירדו גשמים. אתם מבינים אחים יקרים שבן אדם פשוט, בן אדם פשוט, חמר, נהג טקסי, אומרים לו חכמים, עשית מעשה אחד, אבל המעשה הזה היה קשה לך. המעשה הזה היה קשה לך? המעשה הזה כדאי אתה להתפלל על כלל ישראל שירדו גשמים. זה יהודי צריך לדעת, אחים יקרים, יהודי צריך לדעת ולהבין את הערך שלו, כמה הוא שווה בעיני הקדוש ברוך הוא, ואל תגיד לא למדתי הרבה, כי גם אם לא למדת הרבה יכול להיות שהשעה שלך ביום בעיני הקדוש ברוך הוא שווה את הכל. ויכול להיות שהמעשה הטוב שעשית, לקחת טרמפ חבר שלך בשביל הקדוש ברוך הוא שווה הרבה. ויותר מזה, אחים יקרים, אתה צריך לדעת גם במה אתה טוב. אדם לפעמים לא יודע להעריך את עצמו. אומר, איזה נשמה קיבלתי מהקדוש ברוך הוא? נשמה פשוטה. תראה מה אני עושה, אני עובד בשיפוצים. תנו לכם, זו טעות מוחלטת. לפעמים אדם צריך, אדם, חזוני שומר, אדם יוצא למלחמה. הוא לא יודע איזה כלים יש לו. חייל שיוצא למלחמה ולא יודע איזה נשק יש לו בתיק שלו, הסיכוי שהוא ינצח במלחמה הוא נמוך מאוד. אם אתה לא יודע במה אתה טוב, במה מה מיוחד אצלך, יש אדם שהוא חכם מאוד, יש אדם שהוא רגיש מאוד, יש אדם שהוא בעל חסד, יש אדם שאוהב לתת צדקות, יש אנשים ששמים אותי בכיס הקטן בעשיית חסד, יש אחד סיפרו לי, שש סוכות הוא עזר לאנשים, הוא רווק. זה קורא לו לסוכה, זה קרה לו לסוכה, זה קרא לו לסוכה. הוא צריך לדעת שהשם חנן אותו ביכולת נתינה עצומה, והוא צריך לדעת לפתח את זה. אותו דבר אדם שהוא יודע לזכות את הרבים. יש בן אדם, הוא לא רב, הוא לא יודע להיות תלמיד חכם, אבל הוא יודע ללכת, לחלק דיסקים, לשכנע אנשים, תבוא לשיעור, תבוא לפה, תבוא לשם. מי יודע לסדר דברים, מי יודע לארגן דברים, מי יודע להביא דברים. אתה צריך לדעת מה השם חנן אותך. אם אתה יודע מה השם חנן אותך, אתה תוכל לעשות הרבה למען עם ישראל. ואף אדם, תדעו לכם, אחים יקרים, אל תחשבו שאתם בעיני הקדוש ברוך הוא קטנים, כי כל אחד ואחד, אני יודע אנשים שהעולם הבא שלהם, הם יהיו הרבה הרבה יותר גבוהים ממני. אני רואה את הקושי שלהם. עם כל הקושי שלו הבן אדם קם, מתאמץ ורץ ועושה ומשתדל, והקדוש ברוך הוא רואה את זה. תדעו מה אתם טובים. כל אחד ואחד צריך לדעת את זה. ואם כבר דיברנו על הנקודה הזו, אחים יקרים, אם לא קבעתם היבטים לתורה, תדעו לכם, אחים יקרים, שהקדוש ברוך הוא מתאבה לתורה שלכם. מתאבה לתורה שלכם. שתדעו שכל יהודי שלומד תורה ולא בא לבית המדרש, הקדוש ברוך הוא שואל, איפה הוא? איפה בני האהובי? נכון שיש לו עולם גדול. הקדוש ברוך הוא ברגע זה מחיה שמונה מיליארד אנשים על כדור הארץ. שמונה מיליארד לבבות פועמים. פאפאפאם פאפאם פאפאם פאפאפאם פאפאפאם. שמונה מיליארד מיליארד לבבות פועמים, פועמים. הק ומה שמעניין אותו זה שאתה תלמד תורה. כן. ככה הוא קבע בטבע. הוא קבע בטבע, שהוא שכ... רוצה לשמוע אותך לומד תורה. זו נקודה ראשונה שתעזור לכם בעזרת השם לעבוד את השם בשמחה. לדעת את דרך עצמך. לדעת גם לתת קו זכות לעצמך. אל תרד על עצמך יותר מדי. יש אנשים נסכנים שנכנסים לדיכאון. למה נכנסים לדיכאון? כל הזמן יורדים על עצמם. כל הזמן. אתה לא בסדר, אני לא בסדר. אני לא טוב. למה? למה? אומר רבי נחמן מברסלב, כשם שאנחנו מצווים לתת קו זכ ולנסות להגיד עליו דברים טובים בכמה שאנחנו יכולים, ככה אנחנו מצווים לתת כף זכות גם על עצמנו. אנחנו צריכים לחשוב, גם אם עשיתי טעות, בסך הכל אני בן אדם, טעיתי, יש לי את היצע הרע שלי, יש לי את הקשיים שלי, ובעזרת השם אני אצליח להתגבר בפעם הבאה. נקודה שנייה, אדם לא יכול להיות שמח כשהוא מלא בדאגות. אם אתה דואג, אין מצב שתהיה שמח. אז זה לא מסתדר. כי לב דואג, אם אתה דואג למשל על הפרנסה שלך, אתה דואג על השידוך שלך, אתה דואג על השלום בית שלך, אתה דואג על הילדים שלך, אתה דואג על הבריאות שלך, אתה דואג על המלחמות בארץ ישראל. בקיצור, אתה שומע חדשות, ומתוכם אתה לומד לדאוג גם על דברים שלא צריכים לזה. אחד אומר לי, מה יהיה עם הבחירות בארצות הברית? אמרתי לו, מה זה מעניין אותך, תגיד לי? משעמם לך בחיים? אין לך מספיק צרות, עכשיו אתה אומר לי. אומר לי, דונלד טראמפ, טראמפ, אני יודע. ואתה כותב, מה אכפת לך? פראמפ או טראמפ או שוואי? מה לעשות? זה אנשים, אלה, יש להם מספיק צרות. הדאגה שלהם לא מספיק עלתה להם עד לפה, אז הם פותחים חדשות להתמלות עוד, עוד צרות. יש לך עוד איזה שרה לספר לי? עוד איזה מתח, עוד איזה פוטין עם פצצת אטום, סוריה, עיראק, איראן, משהו? נו, נו, בסדר. אדם שיש לו דאגות, הוא לא יכול להיות שמח. והמתנה הגדולה שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא, הגדולה ביותר בעולם, זה שהקדוש ברוך הוא אומר לך, תן לי תן לי לעשות לך את העבודה, אם אתה תזרוק עליי, אני אדאג לך. וזו נקודה, אחים יקרים, אמנם אני לא יכול, לא מתיימר בכמה רגעים להגיד לכם שאתם לא תדאגו יותר אחרי, שאני, אחרי המילים הספורות שאני אומר לכם, אבל תדעו לכם שבהחלט אפשר להגיע לדרגה שאדם חי בעולם חסר דאגות. כמו שעובר חובת הלוות בשער הביטחון, שלוות נפש הבוטח, זה, זה הייעוד של הביטחון בהשם, זה שלוות <coughs> נפש הבוטח. אחים יקרים, מה הסיבה שאדם דואג? כשאתה דואג למשל על הפרנסה שלך. אני מתאר לעצמי שכל אחד יש לו במחשבה שלו, אולי יפטרו אותי יום אחד בעבודה. אני זוכר שאני הייתי חושב שאשתי הייתה עובדת, שהיא הייתה חוזרת מהעבודה לפעמים ואומרת לי שהיום הבוס כעס עליה, צעק עליה ועשה לה זה, הייתה מתגנבת מחשבה לליבי, אולי הוא יפטר אותה מהעבודה. ואז מה אני אעשה אם הוא יפטר אותה מהעבודה? הרי גם כשהיא עובדת אני בקושי מסתדר. אז קל וחומר שהוא יפטר אותה מהעבודה, מה אני אעשה? אני מתאר לעצמי שגם לכם מתגנבת מחשבה כזו בלב. מה יקרה אם יפטרו אותי מהעבודה? יש בן אדם שדואג ואומר מה יקרה אם חס ושלום הוא לא יהיה בריא. תראה, ברוך השם, היום הכליות עובדות, הכבד עובד, הכל עובד, אבל מה יהיה כשהכליות חס ושלום הם לא יעבדו? או מחלות, אתה יודע, כל מי שמספרים לו על המחלה, אז הוא אומר אוי ואבוי, בלב שלו הוא מפחד, אולי יקרה גם לו לא, חס ושלום משהו. אדם שלא יתחתן, אומר מה יהיה, א ולפני שהוא ואחרי שהוא מתחתן, אומר מי יודע אם אני אסתדר איתה, היא לוקחת כדורים, היא לא לוקחת כדורים וכשיבואו ילדים, אם הילדים יהיו נורמליים, לא יהיו נורמליים. בקיצור, העולם שלנו מלא מלא בדאגות. אני מתאר לעצמי, אני רואה לכם על הפרצופים, שאתם יודעים על מה אני מדבר. וגם כשאתם יודעים, מי שבעולם שלנו חי באמת בדאגות, אז הדאגות לא ייגמרו לעולם. לפני שהתחתנתי, האמת שכל שלב בחיים שלי, אני זוכר, שליוו אותי דאגות. לפני, לפני הבית ספר, אני אתקבל לבית ספר, יתקבל לישיבה, לא יתקבל לישיבה, אין לי טוב בישיבה, לא יהיה לי טוב בישיבה. ובחתונה, אני אתחתן, יהיה טוב אחרי החתונה, לא יהיה טוב אחרי החתונה. מאיפה יהיה לי כסף לחתונה? ואחרי שהתחתנתי, יהיו ילדים, לא יהיו ילדים, ובאו ילדים, נגמרו הדאגות. לא, הם רק התעצמו. או הילדים, אני זוכר שהילדים שלי התחתנו, נולדו לי בתאומות הראשונות, אז אשתי אמרה לי, מה יהיה עם סמינרים? וזו הלכה שתי בנות, עכשיו בבני ברק, סמינרים, אשכנזים, ספרדים, אתה יודע, זה... מה יהיה עם הסמינרים? ו... و... זה בסדר? ילדות... ילדות רק נולדו, הסמינר זה בגיל 14, כן? כשהם נולדו, הם כבר שאלו אותי מה יהיה עם הסמינרים. וברוך השם, הם הגיעו לגיל 14, והם התקבלו לסמינרים, והכול בסדר. בלי שום בעיה, הכל היה בסדר. ואז עשיתי ממש, יומיים אחרי שהתקבלו לסמינרים, הדאגה הזו, מה שנקרא, ירדה מה... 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 מהלוח, אז אשתי אומרת לי, תגיד לי, מה יהיה עם שידוכים? בגיל 14, מה יהיה עם שידוכים? אז אמרתי לה, מה הכוונה שידוכנים? היא אומרת, תשמע, אתה לא יודע, היום אתה מוצא בחתן, לך תדע, פתאום הוא יתברר שהוא לוקח כדורים, פתאום הוא מתחיל להרביץ מכות, אחרי שלוש שנים הילדה חוזרת הביתה, עם שני ילדים, גירושין ובלגן. הילדה בת 14 והיא כבר לקחה אותה לסרט של כדורים, חתונה, מכות, ילדים, והיא חזרה הביתה, עכשיו היא חס ושלום... איזה. זה... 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 זה דרכו של עולם, לצערנו הרב. המוח שלנו, היצרה, לוקח אותנו למחוזות. שפתאום אתה תופס את עצמך, יושב ודואג, ובעצם אתה בגן עדן. הקדוש ברוך הוא פינק אותך בכל הדברים הטובים שבעולם, ואתה חי בגיהנום. אתה חי בגיהנום כשאתה נמצא בגן עדן. אתם יודעים שלהיות מאושר ולא מאושר, זה החלטה שלכם. אתם מבינים את זה? זה החלטה שלך. אם אתה תהיה מאושר או לא תהיה מאושר, זה רק אתה מחליט. אם אתה תחליט להיות מאושר, אתה תהיה מאושר. עוד מעט אני אדבר על זה, איך אפשר להיות מאושר. איך איך אנחנו בתוך החיים שלנו לא רואים את כל המתנות, אנחנו מלאים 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 במתנות, מתנות, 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 חסדים, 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 ואנחנו מפרשים אותם תמיד כדברים רעים, עוד מעט אנחנו נראה את זה. אבל הנקודה הזו של הדאגות הכי מקרים אני לא יכול להרחיב בזה הרבה כי הזמן שלי הוא קצר, אבל תדעו הכי מיקרים, שהקדוש ברוך הוא קבע בטבע, קבע בטבע, אם אתה דואג, הוא לא דואג, אתה מסתדר לבד. בדרך הטבע, לפי המזל שלך, לפי מה שאתה קיבלת, שנולדת, נולדת במזל מסוים, אם אתה דואג, אם אתה דואג על הפרנסה שלך, אומר הקדוש ברוך הוא, ברגע שאתה דואג, אני יוצא מהתמונה. אבל אם אתה לא דואג, ואתה זורק את זה על הקדוש ברוך הוא, אומר לך הקדוש ברוך הוא, ברגע שזרקת את זה עליי, אני חייב לקחת את זה. וזה פסוק מפורש בתהילים. אשליך על השם יהבך, והוא יכלכלך. כולם קוראים את זה, אבל לא מבינים מה הם קוראים. מה זה אשליך על השם יאבך ומכלכלך? אומר לך הקדוש ברוך הוא נשמה, מה אתה רוצה? אתה... רק שתבינו, הדאגות לא נגמרות לעולם. יום אחד עברתי פה ליד בית העלמין, ראיתי פה קומות, התחילו לבנות קומות, פה ב... בירקון, קומות. מה זה הקומות האלה? בסוף התברר שעכשיו כבר אין מקום בקרקע, זה רק בקומות. אמרתי, יואו, גם למות אי אפשר בשקט היום. גם זה צריך לדאוג עכשיו שלא ישימו אותו בקומות. זאת אומרת, הבן אדם עד הרגע האחרון, אתה יודע, גם זקן יושב כבר בבית זקנים, בב, בב, בגיל מאה כבר, זהו, מה יש לו לדאוג? הוא צריך לדאוג שלא ישימו אותו בקומות. גם על זה צריך לדאוג. אין סוף לדאגות, אחים יקרים. אבל אומר לך הקדוש ברוך הוא יש לך אלטרנטיבה. יש לך אותי. אתה רוצה? תדע שאני מנהיג את העולם, זה גם עבודה, לדעת שהשם מנהיג את העולם. אחים יקרים, כשאתה דואג, אתה יודע מה אתה אומר במילים פשוטות? שאתה מנה אני התחתנתי, אחים יקרים, התחתנתי באולם כדורסל עם המנה הכי זולה ביקום נראה לי. לא היה לי כסף. אשתי, שמלת כלה שלה הייתה בגמח. שקל אחד לא שילמנו. מרוב שהיינו עניים, הם ריחמו עלינו, נתנו לנו את זה במתנה. אני חיתנתי את עצמי. הקדוש ברוך הוא ריחם עליי, ארגן לי כמה זה, והתחתנו. ואחרי זה עברתי לגור בדירה. עמל אמה, ברום שלוש עמות. זה היה חדר קטן כזה, חדר כזה פצפון. ברוך השם, אבל שמחתי. אז אני יכול להגיד שאני חיתנתי את עצמי? אז מה אתה דואג מי יחתן את הילדים? כי אתה דואג מי יחתן את הילדים כאילו שזה בידך הדבר בכלל? באמת, עכשיו יש לי חמש בנות שיהיו בריאות. למצוא להם חתנים, ושיתברר שהם לא, לא משוגעים וכל זה, זה לא בידי. כי הם יכולים לעבוד עליך, אתה לא יכול להחליט. אתה יכול למרוא חתן מקסים, פתאום מתברר שיש לו איזו שריטה, פתאום אתה יודע, ישתגע. זה בידיים שלי? זה לא בידיים שלי. כשהתחתנתי עם אשתי, אני ידעתי מה מסתובב לה בבית פנים? לא ידעתי. אבל בורא עולם ריחם עליי, נתן לי אישה טובה, ברוך השם. כמו שנתן לי אישה טובה, כך ייתן לילדים שלי. ברגע שאתה מבין שזה לא בידיים שלך, מתי אתה דואג? כשאתה אומר, זה בידיים שלי, יואו, מה אני אעשה? אני חייב, יואו, אני דואג, אני דואג, אני... אתה, ברגע שאתה חושב שאתה מנהיג את העולם, אז בעצם אתה מתחיל לדאוג. אומר לך הקדוש ברוך הוא, ברגע שתבין שאני מנהל את העולם אני מנהל את העולם, אומר הקדוש ברוך הוא. שים עליי ראש. אתם תראו דברים שהקדוש ברוך הוא מסדר לכם את החיים בצורה הכי טובה שאפשר, שגם אם הייתם עובדים על זה כל כך הרבה קשה, לא הייתם, לא הייתם מצליחים. זאת אומרת, וזה פסוק בתהילים, כמה פסוקים בתהילים. גול על אדוני דרכך, בטח עליו הוא יעשה. גלגל על השם כל צרכיך. אם בא יצרה ומדאיג אותך לגבי מחלות, כשם שהקדוש ברוך הוא נותן חיים לשבעה מיליארד אנשים, הוא ייתן גם לך חיים. וזו הבטחה שאם אתה תבטח בקדוש ברוך הוא לא תפגע בך מחלה. פרנסה, כשם שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס, אחים יקרים, תסתכלו על דגים. דגים, תראו כמה דגים יש באוקיינוס. הייתי באשקלון, נתתי שיעור בשבוע, הלכתי עם אשתי קצת לים. מלא מלא דגים, מלא דגים, מלא מלא מלא, יש שם ככה בחוף, מלא מלא. מישהו זרק להם לחם, אחד קופץ, קופצים מלא מלא דגים. אני מסתכל על דגים ואני אומר, תראה, הם שמנים ככה, כל דג ישתבח שמו. מי נתן להם אוכל עד היום? הם הסתדרו. הם הסתדרו בלי מקצוע, בלי, בלי לשכת עבודה, בלי לשכת התעסוקה, בלי אבטלה. וכל כריש אוכל איזה 200 קילו בארוחה. 200 קילו סרדינים בארוחה. אתה יודע כמה קילו סרדינים? קילו סרדינים זה 200-300 שקל. כל כריש אוכל 200 קילו בארוחה. ואיך הוא אוכל את הארוחה שלו, אתם יודעים? הוא פותח את הפה, והקדוש ברוך הוא מעביר לידו להקה של סרדינים שיכורים. כאילו, אתם קוראים לו כריש, תלך הצידה. לא, הוא, לא שם, הוא רואה כריש, אתה יודע שהוא אוהב סרדינים. לך הצידה. הוא מבלבל אותם, הם עוברים ליד הכריש, בא הכריש, פותח את הפה, נותן נגיסה אחת, 200 קילו סרדין, מעקל לה אותם, אחרי זה יושב לו לא ככה, ישתבח שמו לעד. <coughs> כמה כרישים אוכלים בעולם? אז מה נראה לך, שאתך הקדוש ברוך הוא לא יוכל לזום לפרנס? רק אתה יודע למה איתך יש בעיה לפרנס? כי אתה יש לך יותר הרבה שאלות. יש לך יותר מדי קושיות, יש לך יותר מדי שאלות. איך? מה אני, אין לי עבודה, תשאיר את זה לקדוש ברוך הוא. יש לך עבודה, אתה צריך ללכת לעבוד, כן, כי הקדוש ברוך הוא ציווה לך לעשות השתדלות, זה נכון. הקדוש ברוך הוא ציווה לך לעשות השתדלות, לך תעשה השתדלות. אבל אל תדאג, כי הדאגה שלך, ככה הקדוש ברוך הוא קבע בטבע, אני לא יודע למה, קשה לי להסביר את זה. אבל הקדוש ברוך הוא קבע, פחד פחדתי ויעתני, ואת אשר יגורתי, בא לי. אתם יודעים מה זה פחד פחדתי ויעתני? איוב אומר שהפחדים שהפח... שלו בסופו של דבר התגשמו. אם אתה נכנס לסרט, אם אתה מכניס את עצמך לדמיון, שאתה מפחד שיקראו לך דברים רעים, אומר הקדוש ברוך הוא, בסוף זה יקרה לך. אבל אם אתה נכנס לסרט שאתה חי בדמיון טוב, למה? כי אתה בידיים טובות. ואם תשאלו אותי, רגע, איך אני אבטח בקדוש ברוך הוא שיהיה לי פרנסה? הרי אני לא צדיק, אולי לא מגיע לי. אני לא עשיתי כל כך הרבה מעשים טובים. אומר לך הקדוש ברוך הוא, יציאת מצרים, תסתכלו, זה מדהים. כשהקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים, בך בטחו אבותינו, בטחו ותפלטמו. כשבטחו אבותינו במצרים, הם היו צדיקים או היו רשעים? רשעים מ"ט שערי טומאה, אחים יקרים. מ"ט שערי טומאה. אתם יודעים מה זה מ"ט שערי טומאה? זה השתבח שמו לעד, יא נשיא השיאים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני הוצאתי אותך ממצרים שהיית במ"ט שערי תומה, רק מה עשיתם? בך בטחו אבותם ובטחו בטפלטם. גולל אדוני דרכך בטח עליו הוא יעשה. זה לא משנה אם יש בך מעשים טובים או אין בך מעשים טובים. אתה תפסיק לדאוג, זה, זה ילקוט שימעוני מפורש. רבים החובים לרשע והבוטח באדוני חסד יסובבנו. אומר הילקוט, אפילו אדם שהוא רשע, אין בו מעשים, כלום. אפילו האדם שהוא רשע, אם הוא בוטח בהשם, חסד יסובבנו. אז מה הקדוש ברוך הוא אומר לך? שים ראש על אבא. שים ראש על אבא. אפילו שאתה מדבר עם עצמך, אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, יש לך דאגה. דבר עם הקדוש ברוך הוא, תגיד לו, ריבונו של עולם, יש לי דאגה, והדאגה שלי היא כך וכך וכך. יש לי חס ושלום. משפט ככה וככה, יש לי לשלם חוב כזה וכזה, יש לי עכשיו אשתי ככה וככה, איזה טיפולים שהיא צריכה לעבור, הילדים שלי ככה, ההיל... הילד שלי צריך ככה. דבר עם הקדוש ברוך הוא ותגיד לו, ריבונו של עולם, אני זורק את זה עליך. הוא רוצה שתזרק את זה עליו. זה לא כמו מנהל עבודה שאומר, אל תפיל עליי תיקים. הקדוש ברוך הוא רוצה שתזרוק את זה עליו. אם יש לכם דאגה, אחים יקרים, וזה מונע ממכם את השמחה, זה מונע ממכם את, את עבודת השם הנכונה, פשוט תזרקו את זה על הקדוש בר תזרקו את זה על הקדוש ברוך הוא ואתם תראו שהקדוש ברוך הוא מטפל הרבה יותר טוב ממה שאתם מטפלים. תדעו לכם, אחים יקרים, גם בבסלי עליו השלום, כוח של אמונה זה חץ, זה חותך את השמיים. אין בעולם כוח שיכול לעמוד בפני אמונה של יהודי. אין בעולם כוח שיכול לעמוד בפני אמונה של יהודי. בבסלי עליו השלום, כשהיו באים אליו אנשים לקבל ברכה, בבסלי היה שואל, יש ליהודי הזה אמונה או אין לו אמונה? אם ליהודי אין אמונה והוא בא לקבל ברכה מבבא סאלי, בבא סאלי לא יברך אותו. ככה סיפר לי האחיין שלו, רבי יחיאל אבוחצירא. הוא היה שואל, זה משלנו? יש לו צמימות? <אם>, אם אתה לא מאמין בברכה של הצדיק, אם אתה לא מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לעזור לך, הקדוש ברוך הוא לא יעזור לך. הנקודה העיקרית והבסיסית בתורה הקדושה ולקבל את מה שאתה רוצה, זה קודם כל תאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לך. ואם תגיע לזה, אתה תראה שהקדוש ברוך הוא באמת יעזור לך. זו נקודה שנייה שמביאה את האדם למעלת השמחה. נקודה השלישית, רבותיי היקרים, מי שיצליח להבין את הנקודה הזו, החיים שלו יהפכו להיות תותים. מה זה תותים? תודה ושוב תודה. תות זה ראשי תיבות תודה ושוב תודה. אבל זו נקודה מאוד פשוטה, מאוד פשוטה. אבל תראו איך היצר מצליח לבלבל אותנו. אני קיבלתי עכשיו חשבון חשמל. באמצע החג, זה לא יפה שהם שולחים באמצע החג חשבון חשמל. לא מתחשבים בנו, כן? חשבון חשמל, השתבח שם הולד. ימות הקיץ, היה חגים, התארחו אנשים, הרבה חשמל, 2,500 שקל. אני מתאר לעצמי שזה מעל הממוצע. יש בני אדם שמקבלים חשבון חשמל, מיד מה מחפשים? את האשמים. השתבח שם הולד, איזה אישה. מה, אתה חייבת את כל... שבעה מקררים, שלושה מקררים יש בבית, ומזגנים כל היום דולקים, וכל החשמלים, והמגעצים, והבנות, וזה... מיד הוא מחפש את האשמים. לא? לאיך הגיע חשבון חשמל כזה גדול? והאמת היא שהוא כפוי טובה מספר אחת בעולם. למה הוא כפוי טובה? חשבון פשוט. עכשיו, זה לא רק חשבון חשמל, זה כל דבר בחיים שלנו. עלה מחיר הדלק, מה הוא מקלל? הוא מקבל את ביבי נתניהו. הוא מקלל את שר האוצר, הוא מקלל את השייחים הסעודים, הוא מקלל את כל מי שנמצא בגלל שהעלתה הדלק. עכשיו, אם, אם, אם יש לו בעיה עם דלק, סימן שיש לו... סימן שיש לו רכב. אז החמוד הזה, במקום שיגיד... רגע, רגע, רגע. אבל בואו בוא נעשה סדר לפניכם. תראו איך אנחנו לוקחים את החיים שלנו, את המתנות שלנו, ומתלוננים עליהם. אני, לפני שהתחתנתי, נגמר לי הזמן, אני אעשה את זה מהר מהר. לפני שהתחתנתי הייתי גר בחדר עם בחור, בחור זה, שלא היה אוהב להתקלח. והגרביים שלו השתבח שמו כפרת עוונות. ממש. הייתי בא מהר מהר לחדר לישון מוקדם, להירדן, לפני שהוא מגיע, כשאתה ישן אתה יכול ככה בשקט, אתה יכול איכשהו להעביר את זה. הייתי צועק לקדוש ברוך הוא ממעמקים קראתיך, שמעמקים קראתיך, שמצילני נא, צילני נא, תעזור לי להתחתן כדי לברוח מפה. חיכי, זה, זה נורא ואיום. וברוך השם השם ריחם עליי והתחתנתי. ואחרי שהתחתנתי אמרתי לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, תן לי ילדים. שבע שנים חיכיתי, נתן לי ילדים. אחרי זה אמרתי לו ריבונו של עולם, תן לי בית. נתן לי בית. אחרי זה אמרתי לו ריבונו של עולם, קניתי בית, לא היה לי כסף לקנות מזגנים, כי זה היה יקר מדי. כבר נגמר לי הכסף. אז התפללתי לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, תן לי כסף לקנות מזגנים. פינק אותי. ונתן לי גם מזגנים. עכשיו תראו מה אני עשיתי, איך אני מחזיר טובה לקדוש ברוך הוא. אם קיבלתי חשבון חשמל של 2,500 שקל, סימן שיש לי בית, נכון? כי אם לא היה לי בית, אם הייתי גר בתחנה מרכזית, חס ושלום, על הספסל, אז לא היה מגיע לי חשבון חשמל. זאת אומרת, אם קיבלת חשבון חשמל עכשיו, שלא של... משנה, 1,000 שקל, 2,000 שקל, תסתכלו, אחים יקרים, תסתכלו איך אנחנו מסתכלים על המתנות של הקדוש ברוך הוא ואיך אנחנו לא מעריכים אותן. אם קיבלת עכשיו חשבון חשמ ואם החשבון חשמל היה גדול, סימן שיש לך אישה ויש לך גם ילדים שמבזבזים לך. יש לך ילדים שמבזבזים לך את החשמל. ואם החשבון חשמל היה באמת גדול, כנראה שיש לך גם מזגנים. אז קיבלת חשבון חשמל, תגיד תודה לבורא עולם שיש לך בית, יש לך אישה, יש לך ילדים ויש לך מזגנים, ואתה מרשה לעצמך גם להתפנק. במקום כשאתה מקבל את החשבון חשמל, להגיד, ריבונו של עולם, תסתכל כמה דברים טובים קיבלתי, לתת חיוך גדול, חיוך גדול. ומי שנתן לך את האישה, את הבית, את הילדים ואת המזגנים, הוא גם ייתן לך את החשבון חשמל, נשמה. לתת חיוך גדול, אנחנו מעדיפים להתעצבן ולקלל את, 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 את ראש הממשלה ואת האישה ואת הילדים ואת כל העולם כולו. עכשיו, אתם רוצים לראות כמה זה שכיח לנו בכל החיים? תחנת דלק, תח... מחירי הדלק, מחיר הדלק עולה. אם זה מעניין אותך, כנראה שיש לך רכב. עכשיו, אם היה לך אופניים, כמו שסבא שלנו היה לו אופניים, אז לא היה מעניין אותך מחירי הדלק. אותך מעניין מחירי הדלק, כי יש לך רכב, אז קדוש ברוך הוא פינק אותך ברכב אז מה אתה בוחר עכשיו? הרי מחירי הדלק עלו, מי גזר שמחירי הדלק יעלו? בורא עולם אתה חותמת, מחירי הדלק יעלו אז אתה במקום שתגיד תודה רבה ריבונו של עולם שיש לי רכב, מחירי הדלק יעלו, ישתבח שמולד, עלו אם זו החלטה שלו תודה רבה על הרכב שיש לי, אתה בוחר להתאונן על הדלק שעלה אותו דבר על אשתך תסתכלו אחים יקרים, אני אומר לכם דברים שהם ממוצעים האישה שתהיה בריאה 90 אחוז חסדים ורחמים, 10 אחוז קשיים. 10 אחוז, אתה יודע, יש לה לא מצבי רוח כאלה לפעמים, אבל 90 אחוז רחמים. 90 אחוז רחמים. וזו אמת, באמת, כל אישה בעולם. מה זה רחמים שתהיה בריאה אישה? אוכל מבשלת, מנקה, מסדרת, דואגת לילדים, אתה יודע, אפילו כדורים, לפעמים הבעל כזה שיכור, לא יודע מתי לקחת את הכדורים, אז היא אומרת לו, לא תיקח כדור בבוקר, תיקח כדור בערב, שמת משחה, נתפס לך הגב, קובעת לך תור לרופא. 90 אחוז רחמים. עשרה אחוז, היא קצת אומרת לך, אתה לא אוהב אותי, לא אכפת לך ממני, לא לקחת אותי, אתה לא זה, לא קנית לי זה, לא קנית לי... מה אתה מעדיף להתרכז, תראה? מה אתה מעדיף להתרכז? אתה מתרכז ב-90 אחוז, ותדעו לכם אם אתה מתרכז בעשרה אחוז, אתה לא תהנה משום דבר בעולם. כי זה לא רק יהיה אצל אצלך, אתה לא תהנה ממנה. אצל כל פרט ופרט, אתה תעלה לאוטובוס, תבוא לבית כנסת, תבוא לשיעור תורה. אני רואה אנשים אחרי השיעור, באים אליי, אומרים לי, הרב, המשפט הזה שאמרת לא מדויק. אמרתי לו, מכל הדרשה ששמעת, רק דבר לא מדויק מצאת? ואת הדברים המדויקים אתה כן זוכר? למה אתה בוחר את הדבר הלא מדויק? אין לי בעיה, אני אגיד לו, מדויק, לא מדויק, זה בסדר, תתקן אותי. אבל האם בחרת בכל השיעור ששמעת תדעו לכם, אחים יקרים, שמי שעובד את השם שלו בשמחה, זה לא בגלל שהקדוש ברוך הוא לא פינק אותו. פינק אותו גם פינק אותו. תסתכלו על הילדים שלנו שיהיו בריאים. הילדים, עכשיו בחגים, כל אחד קנה לילדים שלו בגדים. האישה, קונים לה בגד. אתם יודעים שהאישה, אסור חס ושלום שאישה תלבש, אירוע אחר אירוע את אותו בגד. זה כתוב בתורה, בל ייראה ובל יימצא, זה יהרג ובל יעבור. אם <אמא> <אמא>, האשתך הייתה בחתונה וקנתה בגד, ועכשיו הגיע החגים, שלא תעיז. שלא תעיז לעלות על דל שפתיך להגיד לה שתלבש את אותו בגד שהיא לבשה בחתונה. זה להרוג אותה ככה, כמו שהיא, להרוג אותה חיה. חס ושלום, זה אסור. אלא מה? אתה חייב לקנות לה בגד חדש לכבוד האירוע. עכשיו נראה איך אתה מגיב. עכשיו הילדות שהיו, אני חמש בנות, זה כל אחת עם הפונפונים שלה, והשישן צונצונצים שלה, והחולצה שלה. וכל אחת רוצה את הקוקו שמתאים לנעליים ומתאים לחולצה, והשתבח שמו, זה 400-500, 400-500. זה כל סיבוב, אני הולכת לרבי עקיבא, חברה, 500-500, 400-500. אתה נותן את זה בחיוך או שאתה נותן את זה בעצבות? אם אתה נותן את זה בעצבות, אז אתה לא יודע להעריך את המתנות שקיבלת. ברוך השם שיש לך ילדים, בזבז עליהם. תחשבו, אחים יקרים. אתם יודעים כמה אנשים בעולם, אתם יודעים כמה אנשים בעולם, ישלמו כל הון שבעולם שיבוא ילד אחד שיבזבז להם את הכסף? ומה אתה בוחר להתרכז כשאתה קונה לילדים שמבזבזים לך את הכסף? תדע, תדעו לכם, אני אגיד לכם נקודה, אני מקווה שהיא תחדור לכם לתת הכרה שלכם. לקדוש ברוך הוא אין בעיה לתת לך כסף לילדים שלך. לשלם את החשמל, אין לו בעיה לשלם לך את החשבון חשמל. יש לו בעיה כשאתה מקבל את החשבון חשמל שתיתן חיוך. את זה הוא לא יכול. אם אתה תיתן חיוך ותגיד תודה רבה בורא עולם כששברו לך חלון בבית, הילדים שברו חלון בבית, חס ושלום, שלא ישברו, אבל אם שברו, סימן שהילדים בריאים, עם רגליים בריאות, ויודעים לבעוט בכדור. כן. כי יש אנשים שהילדים שלהם אין להם כוח לבעוט בכדור. אז הילד שלך עשה קצת בלאגן ושבר חלון. זה מה שאתה בוחר להסתכל בילד שלך? בא אליי בן אדם, אומר לי הרב, שלושה ילדים, שלושה בנים יש לי, ושלושתם לוקחים רטלין. אמרתי לו, למה לוקחים רטלין? יש להם הפרעת קשב וריכוז. אמרתי לו, תביא לי אותם, אני אגדל אותם. אני אגדל אותם. הוא נבהל, הוא ברח, הוא פחד שאני אקח לו את הילדים. שלושה בנים הוא קיבל מהשם יתברך. אני, יש לי חמש בנות, אני מחכה עדיין לבן, אז אני קצת יודע להעריך מה זה בן. הוא קיבל שלושה כאלה. עכשיו, קשב וריכוז, שתבינו, אחים יקרים, קשב וריכוז זה בדרך כלל ילדים הרבה יותר חכמים מהממוצע. המוח שלהם הוא היפראקטיבי, הם חושבים מהר, אין להם סבלנות לשבת, נותנים להם ריטלין להרגיע אותם, אבל באמת הם ילדים מאוד חכמים. אז הבחורצ'יק המתוק הזה קיבל שלושה כאלה עם איי-קיו גבוה, עם חכמים מעל הממוצע, וקיבל שלושה בנים שקוראים לו אבא, ואתה יודע, ילדים טובים ברוך השם, קצת היפראקטיביים, שוברים, עושים בלאגן, ומה הוא בחר לראות בשלושה ילדים האלה? רק את הריטלין. רק את הריטלין הוא רע. את שאר הדברים הוא לא רע. עכשיו אתם מבינים איך הקדוש כאילו לפני האישה היה אה לך ילדים, בכית, אתה רוצה ילדים. קיבלת ילדים ואתה בוכה על מה שקיבלת ילדים? קיבלת אישה, אז יש לך הוצאות עם האישה. אם אתה מתקמצן על האישה, הקדוש ברוך הוא יתקמצן עליך. כי אתה לא מעריך את המתנה שיש לך. אישה שוטפת כלים ומתלוננת על זה ששוטפת כלים. אם היא שטפה כלים, סימן ש... שהיא אכלה אוכל, שהיה אוכל, נכון? כי אם לא היה אוכל, לא היה כלים. ואם יש הרבה כלים, סימן ש... שיש גם ילדים, מסתבך שאתה מבין? בורא עולם פינק אותה, נתן לה בעל, נתן לה ילדים, נתן לה אוכל, נתן לה זה, מה היא בוחרת? להתלונן לכלים שיש לה לשטוף. וככה אנחנו. אתה עובד קשה? אתה עובד קשה? על מה אתה עובד קשה? יש לך אישה וילדים, נכון? אל תתבחן על זה שאתה עובד קשה. תגיד תודה רבה לבורא עולם שאתה עובד שיש לך בשביל מי לעבוד. תגיד תודה שיש לך עבודה. תסתכלו, אחים יקרים, אם אתה עייף בסוף היום, תעייף, נכון? אוי, עייף אם אתה עייף, סימן ש... שהיה לך כוח לעבוד. כי אם היית הומלס יושב כל היום במיטה ו... ולא יכול לזוז, לא היית עייף. אז אם אתה עייף בסוף היום, סימן ש... היה לך כוח. ומה אתה בוחר? להתלונן על זה שאתה עייף. הבנתם את הנקודה? יש הרבה דוגמאות. אנחנו בחיים שלנו, כן? אדם עכשיו אומר, קשה לחיות עם ההורים שלי. קשה לחיות עם ההורים שלי. מה הפתרון בשבילו? אתם יודעים מה הפתרון? תחנה מרכזית. שבוע בתחנה מרכזית על הספסל. תישן על הספסל, ואז תחזור להורים, תגיד לי אם קשה לך עם ההורים שלך. טיפש. יש לך הורים. יש לך הורים שאכפת להם ממך. במקום שתגיד, ברוך השם שמישהו מתעניין בי, מה הוא בוחר לראות בהורים שלו? את הקושי שלו אצל ההורים שלו. אתם מבינים מה שאני אומר? אנשים הרבה, אני, אני גם שומע כל כך הרבה צרות, כל כך הרבה צרות, כל כך הרבה צרות, שלום בית, חינוך ילדים, פרנסה, קושי, עול. אחד אומר לי, הרב, המצב דחוק, יש לי תשעה ילדים. באמת? עם תשעה ילדים המצב דחוק? הוא אמר לי, כן, הכסף. עכשיו שימו לב, יש לו תשעה ילדים שזו ברכה נפלאה, ויש לו קושי בפרנסה. מה הוא מתרכז? במתנה הגדולה או בקושי בפרנסה? את התשעה ילדים הוא לא זוכר בכלל. את הקושי בפרנסה הוא זוכר כל היום. וזו הסיבה שיש לו קושי בפרנסה. זו הסיבה. כי זה אדם שלא נעים לי להגיד, אבל הוא כפוי טובה. לא נעים לי להגיד, הוא כפוי טובה. אדם שמתלונן על אשתו, בדרך כלל הוא כפוי טובה. יש נשים מיוחדות, אולי בעיה, בעיות רציניות, אבל בדרך כלל בכללי אני מדבר. אדם שמתלונן על אשתו הוא כפוי טובה. כי אין אישה שאין בה רחמים, אין אישה שלא עושה טוב. כל אישה עושה טוב. מה אתה מתרכז? תסתכל <coughs> בילדים שלך. בכל ילד וילד. בילדים שלנו, הילדים הקטנים שלנו, החמודים האלה, כן? אתה מסתכל על מה הם לוקחים ממך, או על מה הם נותנים לך? תסתכלו, מה אתה מסתכל על הילד שלך? בתור מתנה? או בתור עול? שהילד יש לו בקשות, הוא רוצה ורוצה ורוצה, כדרכם של ילדים, כן? הוא לוקח ולוקח ולוקח ולוקח. במה אתה מתרכז? אתה מתרכז במה שהוא לוקח לך, או אתה מתרכז במה הוא נותן לך? אם אנחנו נשכיל ללמוד, לדעת ולקחת, להסתכל על הדברים שיש לנו בחיים הכי יקרים, אני תמיד הייתי מדבר על להגיד תודה. אני חושב שיש מדרגה יותר גבוהה מתודה. להגיד תודה זה חשוב. חשוב מאוד להגיד תודה. תגיד תודה לאשתך, תגיד תודה לרב שלך, תגיד תודה למנהל שלך בעבודה, תגיד תודה לחברים שלך, תגיד תודה לאבא שלך, תגיד תודה לאמא שלך. אבל יש מדרגה יותר גבוהה מתודה. זה להיות שמח. להיות שמח, להיות שמח זה מדרגה גם לדעתי יותר גבוהה מאמונה. יותר מאמונה זה להיות שמח. כי ברגע שאתה יודע שיש בורא לעולם שמנהיג אותך, אתה אמור להיות שמח. זה תוצאה של אמונה. זה תוצאה של אמונה. עכשיו, אחת הסיבות שאנחנו לא רואים את זה, אחת הסיבות שאנחנו לא רואים את זה, כי אנחנו לא יודעים כמה הקדוש ברוך הוא טוב. אנחנו לא יודעים באמת כמה הקדוש ברוך הוא טוב. אם אנחנו נשכיל להבין כמה הקדוש ברוך הוא טוב, כמו שאומרת הגמרא, כל מן דאביד רחמנה, אמר רבי עקיבא, לעולם ירגיל אדם עצמו לומר, כל מן דאביד רחמנה לתו אביד. אני אסיים בזה. שלוש נקודות אמרנו כדי שאדם יגיע למעלת השמחה. זה שיעור שאתם צריכים לזכור אותו, כי אתם יכולים להרוויח ממנו הרבה תועלת בחיים. אחד, זה לדעת את היהודי, מה הוא שווה. לדעת שהערך שלכם יקר מאוד בעיני הקדוש ברוך הוא. שתיים, לא לדאוג. להסיר דאגה מהלב, כי אם אתם דואגים, זאת אומרת שאתם הבעל הבית. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה בעל הבית, תסתדר לבד. תן למישהו, לבעל הבית האמיתי, לדאוג. והנקודה השלישית, והיקרה מאוד, תלמד להסתכל על מה שיש לך, ולא על מה שאין לך, כי יש לך הרבה. וזה מה שאמר הכתוב, תחת אשר לא עבדת, את השם אלוהיך בשמחה ובטוב לבב ומרוב קול. מרוב קול, זה אומר שיש לך קול. אם לא ראית את הקול, כנראה שלא חיפשת. יש לך קול. השם ינבח יזכה אתכם בשנה טובה ומבורכת. אני לכ... אני מבקש מכם, רבותיי, יש פה שיעורים קבועים כל יום, משעה שש ועד שעה עשר בלילה. כל יום, ברוך השם, זו מדרשה פעילה מאוד, וכדאי לכם, כדאי לכם לבוא, לומדים פה הלכה, לומדים פה אמונה, לומדים פה מוסר, לומדים פה שמחה, לומדים פה דברים טובים. השם יתברך יכתוב ויחתום אתכם לחיים טובים ולשלום, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות.